טוב. אומר בעל התניא, זכותו לממן. אומר בעל התניא שהמצוות המעשיות הן רק בדרך גדר כלי כדי לקבל את האור והשפע האלוקי. זאת אומרת שאני עכשיו מקיים מצווה מעשית, אני למעשה עכשיו יוצא פה כלי ולקבל את השפע האלוקי של בורא העולם. עכשיו כל כלי מהו? הוא מוגבל. כלי הוא לא בלתי מוגבל, כלי הוא מוגבל, כל כלי והצורה שלו והעניין שלו. כן? אבל התורה זה מצוות מעשיות וזה כלי. התורה היא לא כלי. התורה זה האור בעצמו, השתבח שמו. איך כתוב? אומר הפסוק במשלי, כי נר מצווה ותורה אור. מצווה זה הנר, נר מוגבל, נר. אבל התורה היא אור, נכון? זאת אומרת, הכתוב דימה את המצווה לנר, שזהו הכלי. כלי ששמים בתוכו עכשיו את השמן ופתילה, אין בעיה, מדליקים אותו, מקבלים אור, נכון? אבל עכשיו הוא מוגבל. אבל את התורה הוא דימה לאור עצמו. זה התורה הקדושה. זאת אומרת, עתיד, מחילה, הכלי, עתיד לחלות בשלב כלשהו. אבל האור לעולם יש לו, אין לו סוף. לאור. הבדל בין המצווה לתורה. ממשיך, איש איש כפי שכלו והשגתו. כך אומר בלשונו התורה. זאת אומרת, כל אחד לפי השכל שלו פה וההשגה שלו. מה הכוונה? לא כל האנשים זוכים לאותה השגה בתורה. זה צריך לדעת. כן? אז איך זוכים יותר? אלא ככל שהמוח של האדם זך יותר, כך הקדוש ברוך הוא מאיר את עיניו בתורה. דוגמה. יש קושייה בדברי התוספות. כן? מחר סדר גמרא. יש קושייה בדברי התוספות. ואברך זה ואברך זה לא הצליחו לתרץ אותה. מגיע אברך שלישי, ויבוא השלישי, שתבח שמו. כן, תירץ אותה באופן נפלא. מה קרה? למה הראשון והשני לא? למה השלישי כן באופן נפלא? הסיבה לכך שדווקא האברך השלישי הצליח לתרץ הקושייה, ולא שני האברכים הראשונים, היא משום שהמוח שלו זך יותר. המוח שלו נקי יותר. המחשבות שלו טובות יותר. הוא אוכל יותר בקדושה. לכן ההערה וההשגה שהשם נותן לו במוח שלו, הרבה יותר גדולה ורחבה. שוב, כלל, יש לנו פה. ככל שאדם מזכך את עצמו יותר מלמטה, כך הקדוש ברוך הוא למעשה משפיע יותר קדושה מלמעלה. נסיים את דברי הגמרא ביומה, לשונה הטהורה. על הפסוק בויקרא והתקדשתם והייתם קדושים. אדם מקדש עצמו מעט, מקדשין אותו הרבה. מלמטה, מקדשין אותו מלמעלה. בעולם הזה, מקדשין אותו לעולם הבא. שנזכה בעזרת השם. אמן.